השיר שאנחנו מתחילים איתו כל יום. כי אני רוצה בואו קרבו ונשב קצת ביחד, בואו קרבו ונקשיב בנחת, זה הזמן למשחק, זה הזמן לצחקוק, כי כל אחד זקוק לפעמים לפינוק, כל אחד זקוק לחיבוק. וזה הזמן שלנו, של אמא, של הורים, של ילדים, זמן שלנו לשחק עם המוזיקה. ואני כאן, ליאורה, ואני שמחה לפגוש אתכם, וכל יום אנחנו ניפגש עכשיו. ויהיה לנו מאוד נעים לשחק עם המוזיקה. אני רוצה להראות לכם מי עוד רוצה לשחק איתנו היום. תראו, מי זאת? זאת. באה לשחק איתנו. טיטי. זוהי טיטי. טיטי. טיטי הבובה אומרת שלום, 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 שלום. שלום. רוצה לשחק איתי כל היום, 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 היום. מושיטה את היד מלטפת לאט, לכל ילד חיוך היא שולחת. טיטי מחייכת. מוסיפה קצת דגדוג ואחר כך נישוק, רוצה לשחק קצת ביחד. ילדים, בואו נקשיב. מה טיטי אומרת? מה טיטי שואלת? טיטי שואלת, היכן הוא הראש? איפה הראש? ראש? ראש? היכן העיניים? ואיפה האף? עיניים. אף. מרימה היא ידיים כמעט עד שמיים, והופ לרצפה היא יורדת. מנדנדת הגוף כמו בריקוד, כך טיטי לנוע אוהבת. טיטי הבובה אומרת שלום, שלום. רוצה להיות פה היום כל היום. על המדף תשב תסתכל, ואנחנו נתחיל לשחק, שחק, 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 מיד מתחילים לשחק. טיטי רוצה להישאר איתנו, טיטי רוצה לראות מה אנחנו עושים. בואי טיטי, את יכולה לשבת פה, כאן, ולראות מה אנחנו עושים. מי יודע איפה אף? זה אף? איפה אף? זה אף? לא, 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 זה לא אף. בואו נשים אצבע על האף. ואיפה הסנטר? דיק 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 בסנטר? נכון? איפה הצוואר? צוואר. בואו נשחק עם המוזיקה. ונשים את הידיים בדיוק במקום הנכון. מוכנים? עם המוזיקה. אף, סנטר ולחיים, שתי אוזניים, שערות, שתי עיניים, שתי ידיים, ציפורניים, אצבעות, מה למעלה? השמיים, מה למטה? אדמה, הופ, למעלה, הופ, למטה, והכל מההתחלה. עכשיו נשחק. עכשיו תראו לי מה עוד יש לנו בגוף. מה יש לנו? בואו נראה. מי יודע איפה הפה? תראו לי פה. פה, איפה פה? פה.
רגליים. רגליים! מי יודע איפה האוזניים? אוזניים, תראו לי אוזניים. אוזניים. נכון. איפה הלחיים? לחיים. ומה עוד? ראש ורגליים. וזהו, נגמר המשחק. מי יכול לעשות עם הלשון ככה? תקשיבו. אפשר לעשות ככה עם הלשון? נכון. מי יכול לעשות עם הפה? כמו נשיקות. נכון, אני רואה שאתם עושים. מי יכול לעשות ככה? צ'יק, צ'ק, צ'יק וצ'ק. ועכשיו אנחנו נעשה עם הלשון שלנו ככה. כמו נחש. וכאילו שאומרים שקט. מי יכול? בואו נעשה עם המוזיקה. בואו נעשה. עם הלשון. רק הלשון. חיים. חיים. תראו לי. טיק. טיק טק. טיק. טיק טק. טיק. טק. עכשיו ידיים. טיק. טק. טיק. טק. ונוריד אותם למטה. ועל הרגליים. טיק. טק. טיק. טק. טק. עכשיו בואו נעשה שקט. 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 טק. טיק טק. טיק טק. טיק טיק. טיק טיק. טיק טיק. טק. עכשיו נעשה שקט. עשינו כל מיני קולות עם המוזיקה. עכשיו, אני רוצה להזמין אתכם לראות את הקופסה המיוחדת שלי. מה יכול להיות בתוך הקופסה המיוחדת שלי? מה זה יכול להיות? הקופסה שלי מלאה כולה, אי אפשר לראות מה יש בה בתוכה. מה יש בה? קופסה יפה שלי, מה יש בך בשבילי? אולי אפתח אותך, אולי? אמצא בך הפתעה. איזה הפתעה יש בתוך הקופסה שלי? מה זה יכול להיות? שאני אפתח? אוי, מה זה? מה זה הדברים האלה בכל הצבעים? מה זה יכול להיות? מה זה? אוי, מגבת! מגבת קטנה! בצבע צהוב. ועוד מגבת בצבע תכלת. ילדים, תביאו גם אתם מגבות, אנחנו נשחק במגבות. אמהות, תביאו להם מגבות קטנות. ועוד מגבת. צבעונית. ומגבת בצבע סגול. כל כך הרבה מגבות. וואו, כמה מגבות יש בתוך הקופסה. ותראו איזה יופי של מגבת בצבע ורוד.
יש לכם מגבות? יופי, אני רואה שהבאתם, כן. רגע, רגע, רגע. בשביל מה צריך מגבות? מה אפשר לעשות עם המגבות? מה, עכשיו נלך להתרחץ? עכשיו נלך לעשות מקלחת, לרחוץ את הידיים? מה פתאום? אנחנו נשחק במגבות. איזה צבע אני אקח? איזה צבע אני אקח את המגבת הוורודה. אני בוחרת את המגבת הוורודה שנשחק איתה היום. ומה נעשה עם המגבת? תראו לי את המגבות שלכם? תראו לי את המגבות הקטנות שלכם? כן. אמהות, תפתחו את המיקרופונים, אני אשמח לראות את הפנים שלכם ושל הילדים. אוקיי. אז עכשיו, אנחנו עם המוזיקה, ואתם מוזמנים לשיר איתי, כי אתם מכירים את השיר הזה. אתם מוזמנים לשיר איתי, אנחנו ננער את המגבת. מוכנים? נער ונער ועצור. עצור. נער ונער ועצור. עצור. נער ונער, נער ונער, נער ונער ועצור. עצור. סובב וסובב ועצור. עצור. סובב וסובב ועצור. סובב וסובב, סובב וסובב, סובב וסובב ועצור. עצור. הרם והרם ועצור. הורד והורד ועצור. הרם והרם, הרם והרם, הורד והורד ועצור. ועוצרים. אני יכול לעשות קוקו. קוקו. איפה הילדים? איפה? היכן ילדון קטן? היכן ילדון קטן? איפה? לאן הלך לאן? איפה? קוקו, אני כאן. אני היכן כאן! ילדון קטן? היכן ילדון קטן? לאן הלך לאן? קוקו, אני כאן. בואו נעשה קוקו. 1, 2, אופס, קוקו. עכשיו לצד שני. 1, 2, קוקו. היכן ילדון קטן? היכן ילדון קטן? לאן הלך לאן? קוקו, אני כאן. היכן ילדון קטן? היכן ילדון קטן? לאן הלך לאן? קוקו, אני כאן. אני כאן! איך התחבאנו מאחורי המגבת? נכון? ועכשיו, אנחנו נסובב את המגבת עם המוזיקה. מהר, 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 מהר. נסובב ונסובב ונסובב. אוי, איפה המוזיקה? עוד פעם. נסובב ונסובב. עוד ועוד ונסובב ונסובב. אוי, אין מוזיקה. הנה! עוד ועוד ועוד. הופ, הופ, הופ. בואו נסובב. נסובב, נסובב ונסובב. מוזיקה. ונקפיץ, נקפיץ, נקפיץ. נקפיץ, נקפיץ, נקפיץ. נקפיץ, נקפיץ, נקפיץ. נסובב, נסובב ונסובב. כל הכבוד. אוי, המגבת שלנו, אני חושבת שהיא קצת עייפה כבר. סובבנו אותה, התחבאנו מאחוריה. היא קצת התעייפה, נכון? אז בואו נשים את המגבת שלנו בצד, ואנחנו קצת נשחרר את הידיים, ונעשה קצת התעמלות. בסדר? מי יכול עכשיו לעשות ככה? תסתכלו עליי. מי יכול לנדנד את הידיים? 1, 2, ננדנד. ידיים, תראו לי? 1, 2, ננדנד. ידיים. 1, 2, 3, ננדנד את הראש. 1, 2, 3, 4, ושוב נתחיל מההתחלה. עכשיו נשחק עם המוזיקה, ותראו לי איך אתם מנדנדים מאוד מאוד יפה את הידיים. אנחנו נשחק עם המוזיקה. יד.
בואו, מצד לצד. 1 ו2 ננדנד ידיים, 1, 2, 3 ננדנד הראש. 1, 2, 3, 4 ושוב נתחיל מההתחלה. 1 ו2 ננדנד ידיים, 1, 2, 3 ננדנד הראש. 1, 2, 3, 4 ושוב מההתחלה. כל הכבוד. עכשיו ננדנד את הידיים קדימה ואחורה. 1, 2 ננדנד ידיים, 1, 2, 3 ננדנד הראש. 1, 2, 3, 4 ושוב נתחיל מההתחלה. 1 ו2 ננדנד ידיים, 1, 2, 3 ננדנד הראש. 1, 2, 3, 4 ושוב מההתחלה. כל הכבוד. עכשיו, אנחנו נניע את כל הגוף שלנו. מצד לצד, מצד לצד. נתנדנד, נתנדנד. 1, 2, 3. יופי, יופי, אני רואה את הילדים. כל הכבוד לכם. מתנדנדים, מתנדנדים. ותקשיבו. עוצרים. מה עכשיו? רצים, מגלגלים ידיים. עוצרים. זוהר, זוהר, כך זוהר, כך זוהר, כך זוהר, פשוט. והופ, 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 והופ. כל הכבוד! איזה יופי! אני ממש ראיתי איך אתם מתנועים. כל כך, כל כך, כל כך נעים לי לשחק איתכם. באמת, באמת נעים. אז עכשיו אני רוצה לספר לכם איזה הפתעה הבאתי היום. תראו. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה הגדול? מה זה יכול להיות? מה יש כאן בפנים? זוהי מזוודה. זוהי מזוודה גדולה. בואו נראה מה יש בתוך המזוודה. אבל אצלנו כל דבר עושים עם מוזיקה. בואו הנה ילדים, שבו נא במקום. מזוודה של סיפורים, סיפורים! הבאתי גם היום. ומה בתוכה? סיפור נהדר על אנשים, ילדים או חיות. ומה היום יסופר? בואו להקשיב ולראות. איזה סיפור? איזה סיפור יש כאן בתוך המזוודה? וואו, מה זה הסיפור הזה? מה זה הסיפור הזה? מי מכיר את הספר? פילים בכל הצבעים. ילדים, אתם זוכרים שהיו לנו היום המון מגבות בכל מיני מגבות צבעוניות? אז היו לנו מגבות צבעוניות, ועכשיו אני רוצה לספר לכם גם על פילים מאוד מיוחדים. פילים בכל הצבעים. ואני בטוחה שחלק מכם מכיר את הסיפור. ואני אראה לכם את הפילים האלה. הפילים המיוחדים שלי. הכנתי להם מקום מיוחד, שכל הפילים יוכלו לבוא ולשבת, ואנחנו יד נתחיל ונראה לכם את כל הפילים, ואתם תעזרו לי לספר את הסיפור, כי אתם ילדים גדולים.
ואתם יודעים כבר את הצבעים. עם המוזיקה. פיל מרקד ויוצא במחול. איזה פיל? איזה פיל יוצא במחול? חלמתי על פיל בצבע. איזה צבע? איזה צבע זה? כחול. פיל מנגן שיודע לשרוק. איזה פיל יודע לשרוק? חלמתי על פיל בצבע. איזה צבע? זה צבע ירוק. תראו איך הפיל רוקד. מצד לצד. והופה, והנה הוא הולך לבית שלו. פיל שיכול את כולם לאהוב. מי אוהב מאוד? חלמתי על פיל בצבע. איזה צבע? צהוב, נכון מאוד. פיל פטפטן את הפה לא יסתום. הפיל מדבר כל הזמן. מי זה? חלמתי על פיל בצבע. איזה פיל? קטן, נכון מאוד. פיל מתבטל ולא עושה כלום. חלמתי על פיל בצבע. חום! פיל מבולבל, לא מצליח לרקוד. מי זה פיל שלא מצליח לרקוד? חלמתי על פיל בצבע. איזה צבע? ורוד, נכון. פיל עגול, על ראשו תרנגול. ואיזה פיל יש? תרנגול? חלמתי על פיל בצבע. איזה צבע? ילדים, בואו נעשה חיידק של פיל. ואחת, שתיים, מצד לצד, והופה! היי פיל, לעמוד בבית שלך. פיל עומד לו בגשם בכפור. איזה פיל עומד בכפור ובגשם? איזה? חלמתי על פיל בצבע. איזה צבע? צבע אפור. מי מתחבא ומציץ מן החור? מי מתחבא ומציץ מאחור? מי זה? חלמתי על פיל בצבע. איזה צבע? שחור. ילדים, בואו נניף את החלק שלנו ביחד. 2, 3, 4, והופה! והנה הפיל עומד במקום שלו. ויש גם פילים אחרים כמובן. איזה עוד פילים יש? מה זה? חלמתי על פיל בצבע. צבע איזה? לבן! ורק לבן! בסוף, בקצה החלום, חלמתי על פיל אדום. אדום! חלמתי על פילים בכל הצבעים. פילים בכל הצבעים, ומצד לצד, עובדים עם הפילים, והופה! איזה פילים יפים, נכון? ראינו פיל בצבע. איזה צבעים אנחנו רואים פה? ראינו פיל אדום, ופיל סגול. בואו נגיד שלום יפה לפילים. שלום פילים. עכשיו כל הפילים ינוחו בצד, כי אנחנו עכשיו רוצים לשיר שירים שגם אמא מכירה וגם אבא מכיר, והם שרו את זה גם כשהם היו ילדים. אז אנחנו נשיר ביחד, ואני מזמינה את ההורים לקחת את הילדים על הברכיים, ואנחנו נשיר ביחד איתם, עם המוזיקה. מזמינה את כולם לשיר. מאחורי ההר, 1, 2, 3, שם ישבו 3 ילדים על הברכיים. 1, 2, 3, לא אכלו ולא שתו. 1, 2, 3, רק ישבו ופטפטו. 1, 2, 3. עכשיו נחזיק את הידיים של הילדים. מוכנים לדהור? רוץ בין
בן סוסי, רוץ בהר, רוץ בבקעה, טוס בהר, רוצה טוסה יומם וליל, פרש אני ובן חיים. בואו נדהר. בן סוסי, רוצו בהר, רוץ בבקעה, טוס בהר. עכשיו אנחנו נתנדנד בנדנדה. בואו נחזיק את הילדים. נדנד, נדנד, רד עלה ורד, נדנד, נדנד, רד עלה ורד, מה למטה, מה למעלה, רק אני ואתה. נדנד, נדנד, רד עלה ורד, בין הרים ובין סלעים, טסה הרכבת, ומכל הילדים אותך אני אוהבת. לה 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 לה. ידיים למעלה, על הראש, על הכתפיים, 1, 2, 3. ידיים למעלה, על הראש, על הכתפיים, 1, 2, 3. ידיים למעלה, על הראש, על הכתפיים, 1, 2, 3. עכשיו אנחנו נזוז לצד ימין. ימינה, שמאלה, שמאלה, לפנים, אחורה. ימינה, שמאלה, לפנים, אחורה. ימינה, שמאלה, לפנים, אחורה. ונגלגל לצד ידיים. אצא לי אל היער לראות את הקוקית, ביען כל מיער הן זוהי הקוקית. קוקו, קוקו, הן זוהי הקוקית. קוקו, קוקו, הן זוהי הקוקית. ועכשיו נחזיק את הידיים של הילדים. שימי ידך בידי, אני שלך ואת שלי. שימי מחזיקים ידך את הידיים של בידי, הילדים. אני שלך ואת שלי. היי גליה, בת הרים יפהפייה. היי גליה, בת הרים יפהפייה. תקשיבו, זה שאתם לא רואים ממול, לא, זה פשוט מחמם את הלב. מה אני אגיד לכם? אני מרגישה שזה פתאום קרניים של אור, אמהות יקרות, באמת, נורא מרגש אותי מה שאני רואה. אבל, אוקיי, אז מחר אנחנו, תראו מה תכינו. למחר תכינו, מה זה? מכסה של סיר. לא חשוב איזה. רצוי בשביל ילדים שלא יהיה גדול מדי, אבל לא משנה. מכסה הכי פשוט, מכסה של סיר. בסוף אנחנו נשחק עם כל המטבח. אבל מכסה של סיר, אוקיי? ועכשיו, אתם אמנם לא שומעים את הצליל של הפעמונים שלי, אבל אני מראה לכם אותם, כי אתם תשמעו את זה במוזיקה, כי אנחנו הולכים להיפרד עם הפעמונים. יודעת שאתם לא שומעים אותם, אבל אתם רואים אותם. דין דון פעמון מנגן את הפזמון. דין דון פעמון מנגן את הפזמון. דין דין דון. בואו נגיד אנחנו דין דין דון. עכשיו אתם דין דין דון. עכשיו אתם דין דין דון. דין דין דון. נאמר שלום ולהתראות. תנו לי שלום. שלום, שלום, שלום. שלום, אנחנו ניפגש מחר ב10:30 בבוקר. להתראות.